שלום, היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו מאוד חשוב. על המבורגר. כמה שאני אוהב המבורגר. כן, כן. המבורגר זה מדהים, המבורגר זה גוש בשר ממש ממש טעים. זה נותן את הכוח להמשיך הלאה, נותן את הכוח לחיות, נותן את הכוח להיות. אני זוכר איזה יום שישי, הייתי ממש רעב. הייתי לבד בבית, החלטתי ללכת לפתוח את המקרר. במקרר אני ראיתי רוטב, מיונז, קצת קטשופ, ראיתי מרק, מגיל, ראיתי אורז, ראיתי פתיתים, ראיתי שניצל מיובש, ראיתי קצת אפונה, ראיתי תירס, אבל כלום לא סיפק אותי. אני רציתי לאכול טוב, לא רציתי עכשיו שום גבינה, לא רציתי שום עוגה, אני רציתי לאכול איזה גוש בשר טוב. כן, המבורגר כזה טוב. יואו, איך אני אוהב המבורגר, יואו, איך אני אוהב המבורגר. המבורגר זה כל כך טעים, יואו. אני אוהב גם פיצה, שווארמה, אבל המבורגר זה פשוט משהו אחר. זה המבורגר זה גוש בשר ממש טעים, עם שתי הלחמניות עם הסומסום מעל, זה ממש מגרה. אני אוהב את איך שזה נראה, זה הריח של זה כל כך נורא. אני אוהב לטעום את זה, לאכול את זה עם המלפפון ועם העגבנייה. אני פחות אוהב את זה עם חביתה, אבל גם אפשר לשים את זה כזה מעל עם הזה, כן. אני אוהב לאכול את זה, לנגוס את זה 200, 300, 400, 600, 800, כמה גרם שאפשר. המבורגר. מקדונלדס, בי, עוד מסעדות שאני לא מכירה. כן, יש איתו יומנגס, כן, יש שם המבורגר ממש טעים כזה, צרפתי משמע. ועכשיו מתקשרים אליי בסקייפ, לא יודע אם לענות או לא, כי אני באמצע ראפ. אז הנה עכשיו גם תשמעו את זה כאן. אז ביי.